חומר שמכירים, מה שנקרא בשפה המקצועית סופטסטון, בטון קל, מגיע במידות של 1.20 עד 2.80, צבעים מהממים. אגב, זה מוצר שהוא עמיד למים, אפשר לשים אותו גם במקלחת, גם בחוץ. שמים עליו סילר, רואים את התחושה, את החומר עצמו, את היופי שלו. מגיע במבחר של צבעים בבלאי, מגיע גם, אם רוצים אותו, מגיע גם בחלק, מגיע מסורק, גם 1.20, 2.90. פה הבאנו דבר יפה, שהבאנו אותו מסורק, שאחד מתחבר לשני, ואז לא רואים את החיבורים. אפשר לעשות אותו במרחב לכל החוץ, גם בחוץ, גם בפנים, גם בתוך הבית, גם בסלון. מראה מאוד מאוד מיוחד, שנותן תחושה של תלת מימד, לא תחושה של סתם איזה טפט משעמם. אותו דבר עשינו באותו רעיון, רק עם הפסים שיורדים למטה במבחר של צבעים. גם זה יש לנו 4 או 6 צבעים מתחלפים כל הזמן. כל הדברים האלה במלאי. פה עשינו עוד דבר באותו רעיון של הסופטסטון של זה, שלמעשה זה בא בפסים, וגם אותו חיבור, שהחיבור מתחבר, ולא הבאנו אותם ב-30 או 60 סנטימטר, הבאנו אותם ב-1.20 וב-1.20 זה גם מתחבר יותר יפה על הקיר בסלון, וזה נותן תחושה הרבה יותר יפה. אגב, זה מוצר שאפשר לעשות אותו לצבע, כלומר, בעוד שנה, שנתיים, רוצים לצבוע אותו כחול, ירוק, ורוד, כל צבע, בקלות, רק בטאפים, כן? מספר 1.